哒哒哒哒哒哒。התינוקות שלנו הם הדבר הכי חשוב לנו, ואנחנו נעשה הכל על מנת שהם יגדלו שמחים, נינוחים ומאושרים. שמירה על חיתול נקי ויבש חשובה מאוד לתינוק, הן מבחינה בריאותית והן מבחינת ההרגשה הכללית שלו. היום נלמד איך עושים את זה נכון, גם עם תינוקות שרק נולדו, וגם עם פעוטות כבני שנתיים. זה איתמר. איתמר הוא בן חצי שנה, ובגיל הזה קל ונוח לחתל אותם על גבי משטח ההחתלה שממוקם על השידה. למשטח יש שני צדדים, צד אחד חלק על מנת לבודד את המשטח, והצד השני בעל מגע כותנה על מנת שלתינוק יהיה נעים כאשר נחתל אותו. לאחר שהורדנו את החיתול, ננקה את התינוק עם מגבון. מומלץ להשתמש במגבונים רכים שמיועדים לתינוקות רכים, בגלל שהם עשויים מסיבים טבעיים עבים ונעימים במיוחד. במקרה שמדובר בתינוקת ולא בתינוק, כיוון הניגוב צריך להיות אחורנית, אל עבר הטוסיק. לאחר שסיימנו לנגב את האזור, נמתח באוויר את מותנית הגב עם שתי הידיים ונפרוס אותו מאחורי המותניים של איתמר. מומלץ להניח יד על בטן התינוק בכדי לייצב אותו ולוודא שהחיתול סימטרי משני הצדדים. כעת נעבור לשלב סגירת החיתול. מקפלים את החיתול לכיוון הפופיק, ואת הטייפים האלסטיים מצמידים לכאן, אל הפס המיועד לכך. לשם כך נפתח אותם בכל צד, ונהדק על מרכז הבטן של איתמר בצורה שווה משני הצדדים. שימו לב שבחיתול שקניתם הטייפים עשויים מסקוטש, מכיוון שאז ניתן להדק את החיתול מספר פעמים. זהו, התהליך הסתיים, ואיתמר מוכן לצאת לחוג שהוא הכי אוהב. אם גם התינוק שלכם משתתף בחוג שחיית תינוקות, מומלץ להשתמש בליטל סווימרס, חיתולי השחייה של הגיס. מדובר בפטנט ייחודי שמונע התנפחות במים, לוחד בתוכו את היציאות, וקל מאוד להסרה. תודה לאיתמר. כעת בואו נראה כיצד מחתלים פעוטה בת שנתיים. זאת יובל. יובל היא כבר ילדה גדולה, עוד מעט בת שנתיים. כעת ניתן לפרוס את משטח ההחתלה בכל מקום. בחרנו להדגים את ההחתלה על המיטה של יובל. האיורים שעל גבי החיתולים מקלים על ההחתלה ומוסיפים עניין לתהליך ההחלפה השגרתי. גם כאן, כמו בהחתלת תינוקות, ננקה קודם את האזור עם מגבון. מומלץ להשתמש במגבונים על בסיס מים עם רכיבים טבעיים שישמרו על אור הפעוט רך, נעים ונקי. כעת, כשהאזור נקי, נמתח את המותנית הגמישה, נרים את הרגליים של יובל ונכניס מתחתיה את החיתול. כשמניחים את החיתול מתחת לתינוק, צריך לוודא שהוא מיושר בצורה שווה משני צידי הגוף. מקפלים את החיתול לכיוון הבטן, פותחים את הטייפים האלסטיים ומהדקים אותם למרכז הבטן של הפעוט אל הפס המיועד לכך. עכשיו יובל תקום ונבדוק שהחיתול מונח עליה כמו שצריך. בודקים שהחיתול לא צמוד מדי ולא רפוי מדי. אם שמים לב שהחיתול צמוד מדי, פותחים את הטייפ ומצמידים אותו יותר לצדדים. אם הוא רפוי מדי, מצמידים את הטייפים קרוב יותר למרכז הבטן של יובל. עכשיו יובל היא נקייה ויבשה, ויכולה להמשיך לשחק. אם יש לכם שאלות נוספות לגבי חיתולים והחתלה, אתם מוזמנים להתקשר למספר שמופיע בתחתית המסך אל שירות הלקוחות של הגיס, ואנחנו נשמח לעזור. ביי ביי!